מים קרים לארוחה. איך היה בעבודה? גזמתי עצים. ולשאר? צריך לחזור לעדר. זה תפקיד שבא לבית. אני יודעת, אתה לא צריך להגיד לי. הוא גבר והחיים שלו. כן, גם כל אישה עם החיים שלה. אני לא ביקשתי ממך להישאר. החיות שלך מטפלות לי פה מצוין. יש לי כאן צלית הלב וגבינה ולחם טרי. שם בערים אני בטוחה שהכבשים שלך מלקחות עסק רטוב מטל. בטח יכול לישון בשקט. איך אני יכול לישון בשקט אם אין לי ראש נקי? אין לך ראש נקי? לא. אז תעשה בסדר. זה טוב מאוד מה הסדר שלי. אנשים בבית והכבשים בדיר. את יוצאת החוצה יותר מדי, אני חוזר ואומר את זה. כן, בסדר, אנשים בבית. אבל כל עוד הבית הוא לא קבר, כל עוד הסדינים בו משופשפים והכיסאות נשברים מרוב שימוש. אבל כאן לא. כל לילה שאני רוצה להיכנס למיטה, אני רק מגלה שהיא חדשה יותר ונוצצת יותר, כאילו רק אתמול הבאת אותה מהעיר. את יודעת טוב מאוד שיש לי סיבה להתלונן. את יודעת טוב מאוד שיש לי סיבה לפקוח עליכם. למה? אני לא עושה שום דבר כדי לפגוע בך. אני מסתובבת כמו נמלה צייתנית מתחת לאצבע הקטנה שלך, ואת הסבל שלי אני שומרת לעצמי. כל יום שיעבור זה רק יהיה יותר גרוע. בוא נשתוק עכשיו. אני אלמד לשאת את הצלב שלי בצורה הכי טובה שאני יכולה. רק אל תשאל אותי שום דבר. הייתי יכולה לדמיין שאני איזה זקנה עם פה כמו פרח מעוך, הייתי יכולה להמשיך לחייך ולחיות איתך. תשאיר אותי להיות עם הקוצים שלי. את מדברת בצורה שאני לא מצליח להבין. אני לא חסכתי ממך שום דבר. כל פעם שרצית משהו, שלחתי מישהו לכפר כדי שיביא לך אותו. יש לי את המגבלות שלי, אני יודע. ואני רוצה לחיות בשקט ובשלווה איתך. אני רוצה להיות מסוגל לישון בחוץ, בידיעה שאת ישנה פה בבית. אבל אני לא ישנה. אני לא יכולה לישון. זה בגלל שאת צריכה משהו. תגידי לי. תעני לי. כן, אני צריכה משהו. כל פעם אותו סיפור. עברו כבר 5 שנים. אפילו אני הספקתי לשכוח. אבל אני לא שכחתי. לכם לגברים יש הכל. יש לכם את העבודה, ויש לכם עצים ושיחות עם חברים. ולנו לאנשים אין שום דבר אם אין לנו את הטיפול בילדים, אתה מבין? לא כולם שווים. למה שלא תקראי את אחד הילדים של אח שלך? אני לא מתנגד. אני לא יכולה לטפל בילד שהוא לא שלי. אני חושבת שהידיים שלי יקפאו אם אני אעשה את זה. את מתעסקת רק בזה. את תשתגעי בסוף, תעשי מה שאת רוצה. רק אל תתעקשי ללכת עם הראש בקיר. קיר. חבל שזה קיר ולא מה שזה היה אמור להיות. סלסלת פרחים עם מים מתוקים. החיים איתך הם... זה להרגיש חוסר שקט, זה להרגיש חוסר שלווה. לפעמים צריך להשלים עם הגורל. להשלים עם הגורל? אני לא באתי אל 4 הקירות האלה בשביל להשלים עם הגורל. רק שישימו אותי בקבר ויקשרו לי מטפחת סביב הראש כדי שהפה שלי לא ייפתח, רק אז אני אשלים עם הגורל. מה את רוצה לעשות? אני רוצה לשתות מים.
אבל אין לי כוס ואין מים. אני רוצה לטפס על ההרים, אבל אין לי כנפיים, ואין לי רגליים, ואין לי ידיים. ואני רוצה לרקום את התחתוניות שלי. אבל איבדתי את החיים. הבעיה שאת לא אישה אמיתית. מנסה להרוס גבר שהדברים לא תלויים בו. תן לי לדבר עם אנשים בחוץ. אני לא פוגעת בך. אני לא שמצביעים עליי. לכן הדלת הזאת תישאר נעולה וכל אחד יישאר בבית שלו. לדבר עם אנשים זה לא חטא. אבל זה יכול להיראות ככה. אין לי כוח לכל זה. בפעם הבאה שמישהו ידבר איתך, תסגרי את הפה שלך. ותזכרי שאת אישה נשואה. נשואה? ושיש משפחה. ומשפחה זה הדבר הכי חשוב. יש כבוד וצריך לשמור עליו. זה מצרך יקר, הוא עובר בדם שלנו, ובדם שלנו הוא חלש. סליחי לי. למרות שאם איך שאת מסתכלת עליי, אני לא צריך לבקש ממך סליחה. צריך לאלץ אותך לעשות את מה שאני רוצה. לנעול אותך בבית. זה מה שבעל צריך להגיד לה. מה שבעל צריך לעשות. בואו לאכול. שמעת? איך תאכל עם האחיות שלך? אני לא רבע. זה מה שאת רוצה.